שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני שמח להראות לכם את הסרטון הראשון שלי שהעליתי ליוטיוב. בשנת 2007, לפני 9.5 שנים, באוגוסט 2007, העליתי את הסרטון הראשון שלי. הנה, תראו אותו. שלום, אני אבא קריר, היום 16 באוגוסט 2007, השעה 6.5 בבוקר. יש לי פה קפה, לא היה כוסות קטנים, כוסות קטנות לא היה, אז עשיתי באייבול כזה של קוקטיילי. היום אני רוצה לדבר על הימורים. אני מכור להימורים. מאז שהפסקתי לעשן לפני שנה ושבועיים, בדיוק, אז אני... הפסקתי לעשן ב-2006. את הסרטון הראשון העליתי ב-2007. היום כבר 2017, ואני לא ישנתי מאז. אז לא ישנתי כבר יותר מ-10 שנים. תראו איזה צעיר אני. איזה צעיר. טוב, תמשיך. מכבי הימורים. אני אוהב כדורגל. בפעם הייתי משחק כדורגל. אז החלטתי השנה, כמו שנה שעברה, לשים הימור על מי שיקח אליפות. והסתכלתי ככה על הקבוצות שיש בליגה הישראלית והחלטתי שהקבוצה הכי שווה השנה לפחות היא ביתר ירושלים. זה היה התקופה של גיידמה כשהוא שם מלא כסף וביתר היו הכי טובים בליגה, כיסחו את הליגה בקלות, היו מקום ראשון. אז שמתי על ביתר ירושלים, שיקחו אליפות. ועכשיו אני אוהד של ביתר ירושלים, למרות שכמו שאתם רואים, אני אשכנזי, משקפיים, וחנוני, וחכם גם, זה אתם לא רואים, כן, אני בטח לא מהסרטים האלה, אבל אני גם... האמת שאני פסיכי לגמרי, כאילו, אבל זה לא קשור לשום דבר. ראיתם עטב צהוב מעופף? כבר אז היה לי עטב צהוב. ופה אם אתם שמים לב ליד החלון, יש עטב צהוב נוסף. עכשיו אני אריץ טיפה אחורה, תראו עטב צהוב מעופף. אבל זה לא קשור לשום דבר. ראיתם עטב צהוב מעופף? אבל זה לא קשור לשום דבר. אני אוהד של ביתר. הקטע שלי עם התווים צהובים התחיל לפני הרבה מאוד שנים. הייתי מסתובב עם התווים בכיס עוד לפני היוטיוב. הייתי תמיד עם התו בכיס. את העונה הזאת אני אוהד של ביתר. שנה שעברה אני שמתי על מכבי תל אביב שהיא כבר אליפות ואני הגיע נראה לי מקום שלישי או שני, שלישי, זה לא משנה שני או שלישי כי הם לא זכו באליפות אז אני הצלתי, אבל השנה שמתי הימור הרבה יותר גדול וגם אני הליגה מתחילה עוד יומיים. אנחנו היה לנו משחק ביום ראשון נגד בני יהודה, בבית. אז... אבל אפשר עדיין לאמר כאילו עוד איזה שבוע בערך, אני תיקח אליפות.
למרות שכבר שמתי אימור על ביתה, ואני חושב שאני ארגן עוד כסף ואשים עוד, עוד על ביתה, אני רוצה לעשות אימור כמו שצריך. דרך אגב, האימור הזה ששמתי, הצליח, ובאמת ביתר זכו באליפות באותה שנה. אני רוצה גם טוב, אני הולך להתרחץ, חכו שנייה. הופ, ראיתם איזה עריכה? אני הולך להתרחץ, חכו שנייה, פלופ. הנה אני אחרי מקלחת. איזה עריכה, זה הסרטון הראשון שהעליתי ליוטיוב וכבר אז ערכתי. אז שלא יגידו לי מה זה היה בקרייר, הוא לא עורך סרטונים. כשאני רוצה אני עורך. הנה, תראו עוד פעם. קושניה. הזיכרון שלי ממש גרוע, אז טוב ששמתי את זה, שאני אזכור את מי אני אוהד. גם שם יש לי, בצד השני של החדר. תראו איזה רזה הייתי, ואיזה צעיר. הייתי פה בן 29? 28-29 והיום אני בן 38 כבר. כמעט 10 שנים עברו. יש לי שם עוד פוסטר כזה של ביתר שהתפסתי, שאני אזכור, כאילו אני נגיד קמתי הבוקר, אני עוד ביתר, וואלה זה טוב לזכור, כאילו שאני פתאום יהיה איזה משחק ונגיד לא יודע, הפועל תל אביב נגד ביתר, מתוך הרגל אני אגיד יאללה הפועל, רגע, פתאום אני אקלוט ש... תודה, אני הולך לאכול עכשיו, אני רוצה לאכול, יש עוגיות ויש מילקי, אני רוצה לקחת עוגיות ולנגב את הקצפת של המילקי ואת המילקי, כמו שמנגבים חומוס, אני מנגב מילקי עם עוגיות, תנסו את זה, זה בן זונה. זהו, זה היה הסרטון הראשון שלי ביוטיוב באוגוסט 2007. היום אנחנו בפברואר 2017, עבר 9.5 שנים שבמהלכם העליתי יותר מ-3,600 סרטונים. הסרטון הזה קוראים לו 0000 א', ויש לו 31,000 צפיות, 446 לייקים ורק 131 דיסלייקים. יפה, פה המניאקים לא שמו הרבה דיסלייקים. טוב, זה היה הסרטון הראשון שלי ביוטיוב לפני 9.5 שנים. תביאו לי לייק לסרטון הזה ותעשו סאב, ואנחנו ניפגש כבר בסרטון הבא. להתראות.